שיטת הבישול של כנור. היום אני רוצה ללמד אתכם מתכון מאוד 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 מגניב של קציצות. קציצות של שועית אדומה, שהיא כבר מבושלת, עם קמח חומוס, ברוטב עגבניות פומודורו של כנור, עם מטריות ככה בצד, משהו מהמם. תשארו איתי. שועית. אז אני לוקח פה שועית אדומה, מקופסת שימורים, כבר מושרת, צרור של פטרוזיליה, חופן כזה מגניב. אני לוקח פה שתי כפות של קמח חומוס, שיש בו כמות כפולה של חלבון, מקמח חיטה מלאה. השועית האדומה היא בעצם תיתן לי גוף, אמא שתחזיק לי את הקציצה, מלא להתפרק. אני טוחן אותה בעזרת המכשיר הזה. זאת התערובת שלנו, היא מלאה בסיבים תזונתיים, היא מלאה בחלבונים, וזה מה שבעצם נותן לי את הגוף למנה. הוא מוציא עכשיו את הסכין לשני הלהבים, במקומו אני מכניס פומביה נגרדת. לקחתי פה בטטה, תפוח אדמה, חצי קישו, מוציא את זה מכאן. יש לי פה מלח, פלפל, משהו כמו כפית, כפית וחצי מכל דבר. יש לי פה כוסברה תכונה, אחלה תבלין, אחלה דבר. קצת, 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 בערת. אני מערבב את הכל, מכניס את המקרר למשהו כמו 20 דקות. נתחיל לטגן. אני מוסיף לו עכשיו מהעגבניות. בזמן שהבצל עם העגבניות שלנו בפנים, זה הזמן שלי לחתוך את הגזר. זה השלב שאני מכניס את השום. בכוונה לא הכנסתי אותו בהתחלה, לא רציתי שהוא יתאגן לי קצת ויחרך, ולא שחום בשרוף. אוקיי? מכניס אותו גם לפה. אני רוצה לעזור לירקות, בינתיים טיגנתי אותם בשמן. מה שאני עושה עכשיו, אני נותן להם קצת מים כדי לעזור להם להתעדות. תבלינים. מלח, פלפל, פפריקה מתוקה, קצת סוכר. טוב, מה שאני עושה עכשיו, אני בעצם רוצה להעשיר את הרוטב שלי עם כל הירקות. אז מה שאני עושה בעצם, אני לוקח את הרוטב העגבניות, את הפומודורו, אוקיי? ואני פותח אותו. יש פה משהו כמו חצי קילו עגבניות מרוכזות, אוקיי? ושופך פנימה. יופי. אחרי ששפכתי את הרוטב פנימה, אני מוסיף קצת מים, לא הרבה, כי אני רוצה שזה יישאר לי סמיך לטובת הקציצות. חזרתי לידידי הטוב, הבוסם המרוקאי. איך אפשר לאכול אוכל בלי בוסם? אני לוקח פה קצת מהכוסברה הירוקה. הלכתי להתעלב, ביי. יש לי כאן שתי כפות ששמתי בקערית עם מים. להרים עם כף, כף אחת להוריד. ולא לגעת, אתם מניחים את זה במחבת, ופשוט לא לגעת. אוקיי? עם המזלג, הופה. סיימנו את הקציצות שלנו, סיימנו את הרוטב שלנו. יש לי פה אטריות דקיקות שבישלתי מראש. זה בעצם יהיה המצע שלי של המנה. אז אני לוקח קצת מהאטריות. לוקח מהרוטב הטעים, שם מלמעלה, עם כל הירקות, עם כל העגבניות, עם השום, עם הכוסברה, עם הכמון. לוקח את הקציצות של הירק שעשינו, ואני פשוט מסדר אותן בצורה כזו. טוב, אז מה יש לנו כאן? יש לנו אטריות דקיקות, יש לנו רוטב פומודורו, יש לנו קציצות ירק בריאות ומזינות. מנה מיליון דולר! מנה כל כך טובה ועשירה וטעימה שלא תשאיר אף אחד אדיש. ותיאבון. בום!